אוקיי, אז מרוב שאני תקועה בבית ורציתי להרגיש קצת גלו, יכול להיות שקצת נסחפתי עם כמות הגלו היום. היי גייז, מה קורה? אז האמת שקיבלתי לא מעט בקשות דרך האינסטגרם לעשות סקירה על המוצר הזה, ואני כל כך שמחה שלחו לי את המוצר כדי להגיד לכם מה דעתי. אז מה זה הדבר הזה? והאם אנחנו באמת צריכים את זה? בואו נדבר על זה ששטיפת מברשות זה נושא שמאוד קרוב לליבי. אתם יודעים שככה בעצם הגעתי ליוטיוב. המוצר הראשון שאני בעצם הוצאתי במותג שלי זה מברשות, כי באמת אני חושבת שמברשות זה הבסיס לאיפור. אי אפשר מבחינתי לייצר איפור טוב ואיכותי בלי הכלים הנכונים, ואני שנים מדברת על זה, על איכות של ספוגיות ומברשות וכל זה. ומאוד מאוד מאוד חשוב שתבינו שאחד התהליכים הכי חשובים בשמירה על הפנים שלכם ועל המברשות שלכם זה תהליך הניקוי. אנחנו חייבים לנקות את המברשות שלנו באופן קבוע כדי שלא יהיה מלא מלא חיידקים וג'יפ על הפנים שלנו. אולי עוד יותר בתקופת הקורונה, אנחנו כולנו תקועים בבית, אין לכם שום תירוץ, יש לכם מלא זמן פנוי, תנקו את כל המברשות שלכם, וכמובן גם את כל הספוגיות שלכם. ספוגיות חייבים לנקות אותם, וחייבים להיות עדינים ממברשות וספוגיות. אתם לא מבינים כמה אני שומעת שאנשים הורסים לעצמם את המברשות ואת הספוגיות, כי הם פשוט אגרסיביים מדי ולא מקפידים שמים לא יחלחלו פנימה לתוך האזור הזה של המברשת. אולי נראה לכם ככה, לתוך אזור הזה של המברשת, ואז השערות מתחילות לצאת ולנשור והדבק וזה מתפרק. זאת אומרת, מברשת זה דבר עדין ובאמת צריך להתייחס אליו בעדינות כדי שהוא יחזיק לנו לאורך זמן. נושא שטיפת מברשות זה נושא שמרוב שהוא חשוב לי, אני גיליתי ככה את יוטיוב. זה היה הסרטון הראשון שחיפשתי ביוטיוב והסרטון הראשון שהעליתי ליוטיוב. כשקיבלתי את זה בדואר, אתם יודעים שלי יש מתקן בעצמי לשטיפת מברשות, מין פד קטן כזה. הייתי יותר חכמה ויותר מאורגנת לסרטון הזה אם הייתי מביאה אותו איתי. בעצם מין חתיכה כזו של גומי שמרזיקים בין האצבעות, ובעזרתו אפשר לנקות טוב את המברשות. אז יש לי מוצר לניקוי מברשות, אבל באמת לא היה לי איזשהו מתקן בבית או משהו לאיבוש מברשות. ובאמת ראיתי בעבר מלא מתקנים כאלה שאפשר לתקוע את המברשות פנימה, ובעצם זה מחזיק את זה ככה הפוך. זה פשוט תמיד היה נראה לי נורא לא נוח כל פעם ומלא זמן לתקוע כל אחד בפנים, וקשה לתקוע אותם. כאילו, למה אני צריכה את האקסטרה סטפ הזה? אני יכולה תכלס פשוט להניח את זה בצד של הכיור או משהו כזה וזה יתייבש. אבל כשאני בעצם קיבלתי את זה בדואר, אני ראיתי את זה ואני אמרתי לעצמי, בונה זה גאוני, איך לא חשבו על זה לפני זה. אני רוצה גם לתת שפו ענקי לסיוון סנדורי כהן, שהיא בעצם היזמית והגאונה שעומדת מאחורי הדבר הזה. היא ישראלית, מאפרת כאן מקומית, אז כיף תמיד לפרגן גם למשהו כאן מקומי. תראו, US patent. קוראים לזה ריבנלי. בואו נפתח את זה ביחד, כי אני עוד לא פתחתי את זה, אני רק אריזה, אמרתי זה נראה לי סופר מסקרן, אבל חיכיתי לפתוח את זה יחד איתכם. אומייגאד, שאני לא אשבור ציפורן עכשיו, למה לא טוב לשבור ג'ל בזמן של קורונה ואי אפשר ללכת לתקן את הג'ל. וואו, זה מה זה סגור טוב? עם מלא. Scan this code to watch a tutorial. זה מעולה. טוב, אני רוצה קודם כל להגיד שרואים שיש כאן המון מחשבה בהכל. זה שיש כאן ברקוד שאפשר לסרוק כדי לראות סרטון הדרכה על איך להשתמש במתקן. העיצוב של הקרטון גם נורא נורא יפה. מאוד הצבעים שלי. ורוד ושייש וכולי. כל חתיכה מגיעה ככה בעצם ארוזה, ויש בפנים את ההוראות. אני אשכרה עושה אנבוקסינג יחד איתכם. אז זה בעצם מראה איך לחבר את זה, ושוב יש כאן scan this code for a simple installing video tutorial. אפשר גם להיכנס לאתר rivanli.com ולראות סרטון איך להרכיב את זה וכל מיני סרטוני how to. יש לי הרגשה אבל שאני אצליח לחבר את זה בלי לראות סרטון, אני חושבת. אבל אשלי, אל תדברי כל כך מהר, למרות שנייה את הולכת לעשות עצמך פדיחות באינטרנט. נראה לי זה כאילו המתקן הנמוך ביותר, כי ככה זה בעצם יושב על זה, ואפשר להבין את הכיוון כי יש כאן פס, ובפנים רואים בעצם את הפס, איפה זה אמור להתחבר. אתם רואים? אני לא באמת צריכה את ההוראות. יפה. עכשיו יש לי בעצם את החלק השני,
אוקיי, אז נראה לי ככה. איזי פיזי, ממש פשוט. אני יכולה שיהיה לי מתקן קטן אם אין לי הרבה מברשות, אבל אם יש לי הרבה מברשות אפשר להמשיך לבנות את זה עוד קומה. יאללה, למה לא עוד קומה? 1, 2. אני חייבת להגיד לכם שאני מאוד גאה בעצמי, הרגבתי את זה הרגע לבד לגמרי. זה בעצם המתקן, ויש כאן אפילו מגש כזה חמוד שאפשר לשים מעל, וככה אני יכולה לשים, להוציא, להוריד. כל המחשבה מאחורי זה שיש כאן מין שיפוע אוטומטי שקורה עם המברשות, שאם אני מניחה את המברשת ככה, המברשת מקבלת זווית כלפי מטה טיפה. עכשיו האזור הוורוד הזה הוא מגומי מחוספס, כדי שהמברשת לא תיפול ולא תתגלגל, וזה באמת גאוני. עכשיו זה גם מוצב נורא כזה יפה ואסתטי, אפשר לפרק את זה אם לא צריך את זה ולהחביא את זה איפשהו. אני בהחלט חושבת שכל מי שחובבת איפור, כל מי שמאפרת ויוצא לה לשטוף הרבה מברשות והיא לא רוצה פשוט להניח אותם על השיש כי הם מתחילים להתגלגל וליפול ולא באמת מתייבשות כמו שצריך, אני חושבת שזה מתקן גאוני. עולה 179 שקלים, אני בטוחה שעם הרבה אנשים שיגידו זה לא מעט לדבר כזה, אבל אני חייבת להגיד לכם עם יד על הלב, גם אני חושבת קצת כי אני באה מהמחשבה השנייה של הצד המייצר, אני יכולה להבין את העלויות שיש בדבר הזה. זה מתקן שלא זול לייצר, יש כאן הרבה עלויות כי באמת זה custom made, יציקות של פלסטיק אומרים? מולד, כאילו מולד, נראה לי אומרים יציקות של פלסטיק. אני באמת יכולה להבין שיש כאן המון המון עלויות, בטח ובטח שמדובר במותג ישראלי או פטנט שיצא מכאן מהארץ. סך הכל המחיר מאוד מוצדק, ובואו, זה פחות מ-200 שקלים למשהו שירזיק לכם המון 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 זמן. אז לפי התמונה אפשר לראות שאפשר להניח באמת את כל הספוגיות ואת כל שאר הדברים שאתם מנקים פשוט למעלה, זה מאוד מאוד נוח. באמת כמות המברשות וספוגיות שאני יכולה להניח על מתקן כזה זה מלא, אני ממליצה בחום. אני הולכת לשים את זה על השי שלי, לנקות עכשיו את המברשות ולראות איך זה עובד ואיך זה יושב לי על השיש. ובהזדמנות הזו אני באמת רוצה להגיד שפו ענקי על הרעיון והמחשבה מאחורי זה, כי באמת היינו צריכים דבר כזה בעולם. אני לא ראיתי דבר כזה, זה נראה לי מעולה, זה כאילו על פניו פשוט, אבל זה מהדברים האלה שאת אומרת וואלה באמת איך לא חשבו על זה קודם. אני אשאיר למטה קישור לאיפה ניתן לרכוש את זה, וכל הכבוד לסיוון. זה יהיה הכל לסרטון היום, תחזיקו מעמד, קורונה, you know how it is, אנחנו ניפגש עם עוד מלא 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 סרטונים בקרוב. אני מקווה מאוד שאתם מעריכים את זה, שאני משתדלת כמה שיותר לעלות תכנים קצרים ומגוונים לערוץ כדי שנוכל להמשיך לשמור על השפיות שלנו. אוהבת את כולכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.